חברים, מה נשמע? כאן אורן מקבוצת דרופשיפינג ישראל, האלופים, שלום לכולם. אני מארח פה עכשיו את רונן. היי, מה קורה? מה המצב רונני? בסדר גמור. אנחנו פה ובעצם רוצים היום להרצות לכם על תוכנית שנקראת תוכנית eBay Global Shipping Program, תוכנית שבעצם מאפשרת למוכרי אמזון, מוכרי וולמארט, סירס, קיימארט וכולי וכולי, שבעצם יש להם משלוחים רק בארצות הברית, להוציא גם את המוצרים שלכם החוצה לעוד מספר רב של מדינות באמצעות התוכנית הזאת. אוקיי, התוכנית הזאת מאוד מאוד פשוטה, אפשר לפתוח אותה דרך הביזנס פוליסי, אנחנו נראה לכם את זה יותר מאוחר איך עושים את זה. בעצם מה שקורה זה שלקוח רואה את הליסט שלכם גם מחוץ לארצות הברית, והוא צריך לשלם לאי-ביי סוג של תוספת למשלוח מסוים, סוג של תוספת משלוח מסוימת, ובעצם ברגע שנכנסת לכם הזמנה כזאת, אתם שולחים את המוצר לסוג של נקודת שילוח של eBay, שיש שתי נקודות כאלה, אחת ב-US ואחת ב-UK, זאת אומרת שגם אם אתם סוחרים ב-US וגם אם אתם סוחרים ב-UK, אז הנקודה של US נמצאת למשל במדינת קנטקי, בארצות הברית, ליד השדה תעופה, ובעצם משם זה ממשיך הלאה לכל המדינות, לכל שאר המדינות, אוקיי? עכשיו בעצם למה התוכנית הזאת טובה? התוכנית הזאת יכולה לעלות לכם עד 15%, הנה אפילו איבי רושמים את זה, עד 15% עלייה במחירות, אוקיי? ובעצם התוכנית הזאת היא חינמית. הכל חינמי, אתם לא צריכים לשלם כלום לאיביי, כל התשלומים הנוספים זה על הלקוח שבעצם רוצה לקנות את המוצר ואין לו גישה אליו מארצות הברית. עכשיו לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה גם להראות לכם את האתר שלנו, אתר דרופשיפינג ישראל, יש פה מלא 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 מדריכים בכל תחום הדרופשיפינג, למשל על שופיפיי, על eBay, על אמזון, על דרופסיני, על קזיני, על ממש דברים מצוינים, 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 זה כל פעם מתעדכן עוד ועוד ועוד. למשל פה יש מדריך אפילו על גלובל שיפינג פרוגרם, אומנם מדריך קצר בכתב, וכרגע אנחנו עושים לכם מדריך שהוא בווידאו והרבה יותר מפורט, אבל למשל איך נכנסים לאתר, פשוט שתיכנסו לכתבה מסוימת, הוא יבקש מכם להזין את השם משתמש והסיסמה שלכם. אם אין לכם שם משתמש וסיסמה, פשוט תייצרו לעצמכם אחד, create an account, תייצרו לכם שם משתמש וסיסמה. רגע, רק שנייה, רונן פה רושם את השם משתמש והסיסמה שלו, נעשה לוגין. ובעצם אתם רואים שהוא הביא אותנו לתוך הכתבה, שוב, עד 15% עלייה במחירות, למה אתם לא שם? זה הלינק להצטרפות לתוכנית, אנחנו נצרף אותו לפוסט גם, אוקיי? עכשיו בואו נעבור שוב על בעצם איך הדבר הזה מתבצע. בעצם כשאתם נרשמים לתוכנית הזאת, eBay חושפת את הליסטים שלכם לעוד קהל לקוחות שלא נמצא בארצות הברית וכן מעוניין במוצרים שלכם. הקהל לקוחות האלה בעצם נותנים ל-eBay סוג של תוספת משלוח, אוקיי? ואתם שולחים את המוצר שלכם למחסן של eBay שנמצא בארצות הברית, ומשם זה ממשיך ליעד הסופי. מה שטוב בתוכנית הזאת זה שהתוכנית הזאת בעצם סוג של נותנת לכם הגנה מצד eBay, אוקיי? הגנה שבעצם הם אחראים על כל השירות, אם משהו משתבש, כל הדברים האלה. שימו לב גם לאיזה מדינות, זאת אומרת זה יכול ללכת הלאה, זאת אומרת אם אתם מוכרים נגיד באמזון או בוולמארט, כאילו מוצרים מאמזון או וולמארט, אתם יכולים עכשיו לשלוח את המוצרים שלכם גם לכל המדינות הנ"ל, שימו לב. תוכנית מאוד מאוד טובה, היא חינמית, אלו המוצרים שבעצם אלו הקטגוריות שבעצם לא נתמכות כרגע עדיין בגלובל שיפינג פרוגרם, אתם רואים שזה קטגוריות מאוד מאוד ספציפיות, אוקיי? רוב המוצרים כן נתמכים, ובעצם אני רוצה לתת לרונן פה את המיקרופון, כדי שיסביר לכם עוד על היתרונות של התוכנית, וכך רונן. היי לכולם, כאן רונן. עכשיו בעצם אני אסביר לכם את היתרונות שיש לתוכנית. אוקיי, דבר ראשון, חשיפה של מוצרים שנשלחים מארצות הברית אל כל העולם, זה שוב מה שאורן אמר, זה נותן קהל חשיפה יותר גדול למוכרים האמריקאים.
הורדת הנטל של חישוב העלות המשלוח לכל מדינה בנפרד, שירות מהיר ויעיל ללקוח, זה אומר שהשירות של eBay הוא מופעל על ידי GPS, אפשר לעקוב אחריו על ידי מספר מקף של GPS, וזה מראה לכם את זה אונליין איפה המוצר נמצא בהתאם לעולם. ביטוח של eBay על המוצרים והמשלוח, אם יש לכם איזשהו בעיה או משהו כזה, אם המוצר הגיע שבור או שהלקוח לא מרוצה, eBay הם בעצם מגנים עליכם. ובנוסף, מה שעוד מיוחד זה של הגנה של eBay על המוכר. אם סתם דוגמה קורה שלקוח נתן לכם פידבק שלילי או ניטרלי בגלל השירות של eBay, אז בעצם eBay מגנים עליכם כי הם מוכרים, והם בעצם מבטלים לכם הם מוחקים את הפידבק השלילי. בנוסף, הלקוח משלם את מיסי היבוא והשירות ל-eBay, וככה זמן ההגעה של המוצר הוא בעצם מתקצר. אוקיי, ועכשיו בעצם חסרונות או דברים שצריך לקחת בחשבון לגבי התוכנית. עלות המשלוח ללקוח יקרה מהרגיל. בסדר, אבל זה כבר בחירה של הלקוח, אם הוא רוצה להזמין את המוצר או לא. והלקוח משלם את מיסי היבוא, למרות שלא בהכרח משלם אותם במידה והמוכרה שולח את המוצר ישירות אליו. זה כבר החלטה של הלקוח. אוקיי, ועכשיו יש עוד כמה נתונים שאפשר לשים לב אליהם, נגיד סתם דוגמא, את המשקל שאתה יכול לשלוח למדינות מסוימות. כפי שאתם יכולים לראות, נגיד למדינת פורטוגל, זה הולך כאן ב-IBS, זה משקל של, כאילו מידות החבילה והמשקלים לכל מדינה. אתם יכולים לראות כאן שיש כאן מידות מסוימות, ויש גם מחיר, כמובן, מה נגיד המחיר המקסימלי שאתם יכולים לשלוח בהתאם המחיר של המוצר. אם אתם יכולים לראות שברוסיה המקסימום הוא $114, ולכל שאר המדינות הוא מחיר יחסית קצת יותר גדול. בקיצור, מה שהתוכנית הזאת נותנת זה תוכנית שהיא חינמית לגמרי, נותנת בהחלט עלייה באחוזי המחירות, ופשוט אין סיבה שלא להשתמש בה. אז כמו שאמרנו, פשוט לוחצים על הקישור, אנחנו נצרף את הקישור אליכם פה בסרטון, ונרשמים לתוכנית. בואו ניתן איזה רגע לעלות. יפה. אז Start Selling בגלובל שיפינג פרוגרם. טוב חברים, אז עד כאן לגבי המדריך של גלובל שיפינג פרוגרם. באמת ממליץ לכם להירשם לאתר של הקבוצה, יש שם המון מדריכים מעניינים, גם כל הזמן יעלו עוד ועוד ועוד, ובעצם יהיו, אנחנו מקווים, עוד מדריכים בהמשך, מדריכי וידאו כאלה מצוינים, וחברים, זה הכל. שמחנו ככה לתת לכם לפחות איזשהו מידע נוסף. למי שידע, מי שלא ידע, שמחנו לחדש. שיהיה לכם אחלה של יום והמון צ'יצ'ינגים ומחירות. ביי ביי.